שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגמי איגל סמאט טויז ויש לנו את גוסטבאסטרס מרכז חשדים הפרק השני יענו סיכון המשך של מה שעשינו שבוע שעבר כשהפעם אנחנו מדברים על הסרט החדש החצי ריבוד, זה לא בדיוק ריבוד כי אותם השחקנים נשארו אבל הדור התחלף, נקרא לזה כך אז ישנו בעצם שלושה ילדים ושלושה חבר'ה ותיקים שלנו כאשר יהיה לנו ממש מקדיב לראות את כל השינויים שהם עברו אז לקי אוקיי, זאת הילדה שלנו, אוקיי, די דומה לעצמה אני חייב להגיד, אבל אנחנו ניכנס לזה כשאנחנו נפתח את הכל. מה שנחמד שהיא גם מגיעה עם התיק, והיא מגיעה עם המכונית על שלט רחוק, שזה בעצם הם חיברו את הטופסן הזה של, של הרוחות, אוקיי, מאחור אנחנו יכולים לראות את כל ששת הדמויות בסדרה, ואת הבילד פיגר שלנו, שזה סנטינל טרור דוג. יש לו כמובן את טרבר. שזה ממש מגניב, מגיע גם עם כל מיני אביזרים כאלה חמודים ומפה יש לנו את פודקאסט, כל אחד עם הכינויים כמעט גם הוא מגיע עם כל מיני אביזרים מגניבים וגם עם חתיכה מהכלב הגדול והמפחיד והנה שלושת הגיבורים שלנו שעדיין בחיים, בעצם השחקנים שבחיים יש לנו את ונקמן פשוט עשו אותו יפה, באמת דומה לעצמו, אני מת לראות את ההשוואה לדמויות הישנות יותר, יש לנו פה את זדמור, גם מגיע עם עיתון וזה וכאן יש לנו את סטאנס, גם עם ספר מעניין אז בקיצור, אני פותח את הכל ואנחנו ממשיכים אוקיי חברים, זאת החבורה שלנו פתוחה בחוץ לאריזה ובואו נדבר על החבר'ה המגניבים האלה נתחיל עם הגברת שלנו כאן, זאת דמות חדשה הדמיון פנים הוא נחמד, אני לא יכול להגיד שזה אחד לאחד אבל בכלל הדפסת הפנים בכל זה זה נראה פשוט טוב, גם אם זה לא 100% דומה לשחקנית. מה ששונה אצלה, שכשהיא מפעילה את המכשיר שלה, הצבע יצא אחר, הוא יותר סגלגל, כאשר הבחורים קיבלו את הצבע הכחול, כמו שהיה בעצם בסט של שבוע שעבר שראינו. כאילו, התיק לא השתנה, אוקיי? זה אותו התיק, אלא הם לקחו את זה מהמחסן של הפעם קודמת, אז זה לא השתנה. סך הכל באמת נחמד, הבגדים האלה קצת יותר כזה, כאילו זה שונה טיפה עליה, כי בכל זאת זאת בחורה, אוקיי? אז הם עשו פה פיסול טיפה שונה, זה נחמד, יש השרשרות כסופות פה גם מאוד יפה, הפיסול של השיער נראה טוב. חליפות מגניבות, כן? אם לבנים המבוגרים יש פה איזה כבל צהוב שמתחבר, פה אין להם, אוקיי? לכל החבר'ה הצעירים אין את זה, גם עומדת בצורה מאוד יציבה, כי היחידה תכלס שמתלבשת עם נעליים צבאיות גדולות, אז זה ההפך נותן לה עוד יתרון. היא הגיעה את האמת עם המכונית המגניבה הזאת, בעצם תופסן של השדים על שלט רחוק, מה שמגניב שהיא גם מתגלגלת, זאת אומרת יש פה גלגלים וזה נחמד, כאשר בעצם פודקאסט הוא זה שמחזיק את השלט לדבר הזה, וזה נורא נורא חמוד, זה ביזר מאוד מאוד יפה חברים. טרבור הגיע עם מפה שסתם החלטתי לתקול את זה שם מאחורה, אוקיי? זה נראה לי מגניב כאילו שזה מאחורי הגב, הוא גם קיבל את הביזר החמוד הזה, שזה בעצם המרשמלו מנז הקטנים האלה שהם תלויים אחד אחרי השני על איזשהו כבל נתתי לו את זה ביד כי אני רוצה להציג את האביזרים זה יפה, הוא בא עם נעלי ריבוק נראה לי ספורט כאלה, כי בכל זאת זה ילדים, לא הכל פה צבאי וזה גם החולצה שלו פתוחה הרבה יותר, זאת אומרת זה פיסול שונה ממה שראינו אצל הבחורה אגב שימו לב שהבנים וכאילו בעצם כל הילדים קיבלו ציר אחד במרפק ולא שניים כמו מבוגרים כנראה שיש פחות חומר לעבוד אותו כי הם יותר רזים הדמיון לשחקן יש, קיים, אפשר לזהות בקלות שזה הוא, אבל עדיין משהו פה טיפונת מפריע, אני לא יכול להגיד בדיוק מה, אבל משהו פה לא quite right, כמו שאומרים, אבל עדיין זו דמות מאוד מאוד יפה ומגניבה, ושימו לב, בגלל שהבגדים האלה הרבה יותר גדולים עליהם, אז יש הרבה יותר כפלים פה, אוקיי? כי הבגדים גדולים עליהם פשוט, כי זה בגדים של אנשים מבוגרים. פודקאסט שלנו, קודם כל הוא קיבל את המשקפת, הפעם למשקפת אגב יש גם כבל מלמעלה, משהו לא היה. במשקפת מהגרסה הקודמת הוא קיבל לכלוכי מרשמלו אוקיי, עליו, כאילו שנמחצו שזה חמוד, אפשר לתלות, אפשר להוריד את זה זה לא חובה, וגם על היד פה וגם נתתי לו מרשמלו מנט קטן שביד למרות שזה לא בדיוק היה בצורה כזאת ויש שלט מאוד מגניב של המכונית על שלט רחוק שהוא מחזיק, גם הוא לובש נעליים שהן אופייניות לילדים מהן נעלי ספורט, הוא דווקא יותר דומה לעצמו לדעתי מאשר שאר הילדים ועכשיו בואו ניגש לשחקנים הוותיקים שלנו שחזרו, אז יש לנו פה את ונקמן אני ישר רוצה לקחת את ונקמן מה שהיה לנו בעצם בסט של שבוע שעבר שנוכל לשים אותם אחד מול השני אנחנו יכולים לראות שהחליפות עכשיו יותר קרות כי הם שחרו במחסן זמן מה אז התקרו, מה שנקרא, נוצר לדמות בטן קטנה ואת האמת, יש לו הרבה יותר דמיון לשחקן מאשר לדמות הקודמת
אבל נחמד, אנחנו רואים את אותם החבר'ה בתכלס באותם הבגדים, רוב הפיסול באמת דומה לעצמו, אבל בכל זאת יש להם יותר בטן, כי החבר'ה קצת התבגרו, אז בואו נגיד ככה. ואז יש לנו את זדמור, אוקיי, שגם הוא קיבל בטן קצת, קיבל שפם, הוא פשוט נראה יותר מבוגר, חברים. סך הכל מבחינת הבגדים זה אותו דבר כמו שהיה לפני זה, רק שוב יש פיסול שונה של הבטן, ואם אתם רוצים לראות, דווקא אותו שמתי באותה פוזה עם החשמל. אגב, שימו לב, כמו שאמרתי לכם, בגלל שזה רך, זה לאט לאט מתחיל להתקפל למטה. צריך לשים לב לזה, גם לא, המדים נהיו יותר, יותר חומים, שוב, כי עבר קצת זמן, קצת הרבה זמן הייתי אומר, אבל סך הכל זה עדיין המדים שלו, והוא נורא דומה לעצמו, ואני חייב להגיד שגם פה לדעתי, בסט הזה, הוא יותר דומה לעצמו מאשר בסט הקודם, שהוא היה יותר צעיר, שזה חמוד. והסטנט שלנו, אוקיי, הנה הוא, גם הוא בעצם קיבל את אותו הפיסול עם קצת בטן, הוא הכי פחות השתנה גם בגיל, כי הוא כנראה צובע את השיער ונשאר לו רק אפור פה. הוא קיבל ספר מגניב שיכול להחזיק ביד, אבל החלטתי לרוב החבר'ה לא לתת את האקדח ביד, כי זה פשוט תופס מלא מקום ויותר נוח לשום מאחורה. אז זה בעצם כל הדברים שקיבלנו. עוד משהו, זדמור קיבל גם גזירה מעיתון, Ghostbusters for Hire, אוקיי, שזה נחמד. וכמו שאמרתי לכם, אנחנו מקבלים גם Build the Figure, שזה הכלב המשוגע הזה והדמון, אוקיי, השד כלב הזה. והצביעה עליו גם דומה מה שהיה לנו בכלב הקודם, שבסרטים הקודמים, שיש פה גם כסוף וירוק שהופך לסגול כזה, אותה צביעה בעצם. כאשר, בואו נתחיל להרכיב אותו, יש לו ראש שהוא באמת השתנה, אבל הקונספט נשאר אותו דבר. אוקיי? גם אצלו יש שתי קרניים, רק הפעם למעלה ולא הצדדים, וגם פה הפה נפתח ונסגר, ומה שנחמד שיש פה לשון שרואים אותה, זה נחמד, בואו נרכיב לו את הידיים, יד שמאל, יד ימין, הוא גם מעלך על ארבע הרבה, והחלק התחתון הוא יותר פיסול, אוקיי? אי אפשר לשחק עם זה. הרגעים כאילו מסתובבת קצת לצדדים, אבל לא... אין הרבה מה לעשות עם זה, כי אין לזה צירי ברך. את האמת, אם נזכר בכלב הקודם, גם לא, לא היו, והוא כזה בפוזה של צעד קדימה, מאוד מפחיד ומאיים, מה שכן, לא הכי יציב, לא, דווקא כן יציב בסוף. אוקיי, זה נחמד, אני רוצה לשים אותו ליד הכלב שהיה לנו בעצם שבוע קודם. הנה שני הכלבים אחד ליד השני, ובהחלט יש דמיון, חברים. אבל הקונספט הוא אחר, שלא לדבר שזה CGI, משהו שהיה פחות אז. אז חברים, זה הסט, ואני חושב שזה סט מדהים. אני באמת באמת אוהב את הדמויות האלה, אני אוהב איך זה נראה ביחד, אני אוהב שהן מאוד מתאימות עם הדמויות של הסרטים הישנים, ושאפשר בעצם להעמיד אותם אחד ליד השני. עכשיו יהיה לי כאילו מדף שלם של Ghostbusters, שזה נורא נורא יפה לדעתי, חברים. וצפרו לי מי הדמות האהובה לכם בסרטים החדשים. צפרו את הכל בתגובות למטה, ואם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תירשמו לערוץ ובטבע דלו, שומעים, כאן אתכם מיגל סמטריס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיכום הבא. ביי חברים.